אז האירוע שאנחנו נמצאים פה היום בעצם זה מונדיאל חולות, זה משחק כדורגל שמפגיש בין מבקשי מקלט שכלואים בחולות לבין תושבים של באר שבע, תושבים וסטודנטים. מה שאנחנו ניסינו לעשות פה זה משהו קצת אחר, לשבור שגרה להם, לשבור שגרה לנו הסטודנטים והצעירים הבאר שבעים. אינשאללה יקום מורה מומתז בין חולות ובאר שבע. אחד אפס לקבוצה שתיים. כדורגל זה בכלל פלטפורמה מצוינת להיכרות ולחיבור, ואני חושבת שזה קורה פה בצורה מצוינת ומדהימה. פתאום יש פנים, פתאום יש שמות, פתאום יש חיבורים, פתאום יש תקשורת אישית. בני אדם שמגיעים לפה לא מקבלים את משהו בסיסי לחיות בשקט, גם אם הם באו לפה לכאורה באופן לא חוקי, אז פחות תנו להם איזה קרש מקפצה כזה. לא חייב רק לנעול אותם ולא לתת להם לחיות כמו בן אדם רגיל. כולם משחקים טוב, אני חושב. כולם פה יודעים בערך כדורגל. זה לכיף, זה לא לניצחון. ממש היה לנו כיף. וממש היה לנו, הרגשנו ככה ממש מבסוטים בכל יום, כאילו עכשיו אנחנו הרגשנו כמו חלק מהמשפחה. ארבע דקות, אחת אחת. יש לנו יציאה משש בבוקר, זה חופשי עד שעה עשר, כאילו. אז אנחנו עדיין מותר לנו עד שבדיוק יתחיל עשר, אחרי זה אתה זהו, כאילו אם אתה הולך אחרי עשר, חייב שלותחים אותך לסערונים.